קרוב, יותר קרוב גיא, עוד יותר קרוב. טוב, איך קוראים לכם? בן וגיא. איזה בן וגיא? קריסטין. אוקיי, אני רוצה לשאול אתכם, מה אתם חושבים על הקורונה, על הווירוס? ממש לא נעימה. מה, מה, מה זה בכלל הווירוס הזה? למה, למה, למה הוא נהיה? יש לו אימו וירוס ואבא וירוס, ואז נולדנו אליהם צינוקות, ואז הם הולכים אל כל העיר הזאת. איזה עיר? וירוס? לא, שלנו. שלנו. רגע, אבל ממה, ממה הווירוס הזה נהיה? נוצר. ממה הוא נוצר? מאבא וירוס ואמא וירוס. מאבא וירוס ואמא וירוס? אבא סיפר לי. אוקיי. ותאמר לי, גיא, שאתה מפחד מהקורונה, מהווירוס הזה? מה פתאום? מה פתאום? ואיך מנצחים אותו? איך מנצחים את הווירוס? פשוט אם הוא דופק לנו בדלת, אנחנו מביאים סבון ואנחנו שמים עליו את הסבון. למה? כי הווירוס מפחד מהסבון? כן. ומים. סבון ומים. סבון ומים. וכמה זמן צריך לשטוף את הידיים? 20. 20 שנה? 20 שניות. לא, 60 דקות. רגע, ותגידו לי, למי אתם הכי מתגעגעים עכשיו בגן? לאליה, אני הכי מתגעגע לאליה ונריה. לאליה ונריה, חיימי. אבל איך הם? בכלל לא בגן, מה? גיא צ'וק, תסתובב אליי. גיא, תסתובב אליי. רגע, ותגידו, כיף לכם שאין גן או שאתם מתגעגעים קצת לגן ולמור? קצת מתגעגעים. זה כיף שאין גן. ומה אתה אומר, בן? קצת מתגעגעים? כן, קצת מתגעגע. למי? לחברים שלי. ולמי עוד? לדגל, אופיר. אופיר. פרוג, אופיר. הבנתי. את קוראת אופרי פוגל. אופרי פוגל. לא אופיר. אורון. רגע, זה חברים שלך מהגן, בן? כן. לא אופיר! כן. אבל תגל זה מברקת א'. רגע, ומה אתם אומרים? אנחנו ננצח את הווירוס הזה? כן. איך ננצח אותו? עם סבון. עם סבון. אני יודע. בוא נעשה מסבירינו ככה. שהוא יפתח את הדלת, הוא יראה את כל סבון ואז הוא יברח. רגע, ותגידו, ואיך אתם מבלים את הזמן הזה בינתיים? גיא, גיא, תחזור רגע לשבת. גיא, איך אתם מבלים את הזמן הזה בינתיים? מה אתם עושים? במים, אנחנו פשוט שותים מים ואז שופכים את הבקבוק עם הסבון. לא, עזוב את הסבון. מה אתם עושים בינתיים? אנחנו... בינתיים זה עכשיו, גיא. כן, עכשיו. בן, איך אתה מבלה את הזמן? תסתכל עליי, בן, תסתכל למצלמה. מה אתה עושה בינתיים? איך אתה מבלה את הזמן? פשוט משחק. במה? בנינג'גו, בלגו נינג'גו, בכל מיני לגואים. בכל מיני לגואים? כן. לגו נינג'גו, לגו... כן, כל מיני לגו. אוקיי, טוב.